אשקלון, איזה כיף להיות כאן, בעיר הזו. אני חושב שכמה חודשיים, שלוש כבר לא הייתי כאן, וכיף לראות הקהל הזה פה, באמת ממושמע. זה רק מראה שהציבור הדתי, מסורתי, אוהב תורה, ממושמע, לא כמו שמנסים להציג בתקשורת, אלא באמת הציבור הבאמת, באמת, באמת, האוהב תורה, אלה שיש להם דעת חכמים שנוחה עליהם, באמת רואים כמה הציבור פה ממושמע, יושב שתי מטר אחד מהשני, אין לרוחב, אין לאורך, כולם עם מסכות, פני הדור כפני הכלב, השתיקו אותנו. ובאמת, אני אמרתי על מה נדבר היום בשיעור. כל אחד עובר משהו בחיים, ולפעמים שאדם עובר משהו בחיים, אז אתה צריך לדעת שלא רק אתה עובר את זה בחיים. ואני רוצה שהשיעור הזה בעזרת השם, שבעזרת השם כל השיעור הזה, הוא יהיה להצלחת כל עם ישראל. ולהצלחת כולנו שהמסכות האלה ירדו מהפנים שלנו. בין הם חיוניים, בין הם נצרכים, בין אם בלעדיהם תקבל מכות לפנים. כבר הגיע הזמן שנוריד אותם. אשקלון בעזר השם יתברך. בשם השם נעשה ונצליח, שהקדוש ברוך הוא יצליח את כל הקהל באשקלון הקדוש הזה. בכל הברכות כולם ובכל מלדי מיטב אמן ואמן. אני שיעור שני שלי היום מול קהל ממש בן פורת יוסף. הוא רוצה לדרוש אולי את הדרשה הכי חשובה שיש לדור הזה, שיש בתקופה הזו, שיש בזמן הזה של הכתר, של הקורונה הזו. ותדעו לכם שהיום זה יום לא רק שהוא באמת מיוחד בעבורי, היום הזה הוא יום הוא יום השנה של אמא של ילדה יקרה לי שגודלת אצלי בבית, אנג'ליקה בת סופיה, שאותה אנג'לה בת סופיה, אמא של ארינה, נשמתה תהיה בצרורה בצרור החיים, יום השנה שלה. היום הזה הוא גם בעוד סיבה אחת יקר לי, כי היום זה גם יום הפטירת שנה שנייה של אליהו בן יהושע, שבאמת איש חסד יקר היה, סבא של חן גרינברג, אבא של אופיר ואורן. והיום זה לא באמת אמרתי, אלא באמת התכוונתי שזה יום מיוחד עבורי. המזמין של השיעור פה באשקלון זה אמיר, אמיר היקר והאהוב, האוהב תורה, שמה שמחבר בין השם השלישי שאני אביא, שזה הערב גם יום פטירתה של האמא היקרה של ציפי למשפחת קקון, האמא סימי בת פרחה ויוסף בן זוהרה ויצחק בן סימי, מה שמחבר בין משפחת קקון ציפי היקרה הזאת אליך אמיר, זה חוט אחד. זה אנשים שאין להם איפה לעשות שיעור, הם לא יודעים לאן להביא ואיך להביא אנשים, אבל אומרים לארגון, קח את כל מה שאתה צריך סיוע כדי לארגן שיעור שיצולם, יעבור עריכה, וכל ההוצאות שלו יתקיימו כדי להגדיל תורה ולהדיר. והיום האמא הזאת, היקרה למשפחת קקון, הבת ציפי עשתה את המעשה שאתה הכי אוהב לעשות. לתת כדי שהתורה הזאת לעולם לא תיפסק. ואני רוצה כאן בשיעור באשקלון לדבר על נושא שאולי דיברתי עליו לא פעם ולא פעמיים, אולי שמעתם עליו הרבה שיעורים, אולי אתם מחזיקים את הספרים שמדברים על זה בבית אצלכם בארונות ספרים, אבל אני רוצה לדבר על נושא שלא אני חושב. התורה אומרת, רבותינו מביאים הוכחות, ואתה גם רואה את זה בפני השטח. מה קרה לנו בתקופה האחרונה יותר מהכל? מה קרה לכולנו? איבדנו פרנסה, אנשים מתגרשים, זוגות מתפרקים, אנשים הולכים בחוץ עם מסכות על הפנים, לא רואים פה,
לא רואים שיניים, לא רואים שפתיים. גם הדיבור יש לו אתם. הקדוש ברוך הוא, מה עשה בתקופה הזו כמעט 8 חודשים? הקדוש ברוך הוא עושה סדר בעולם שלו. הקדוש ברוך הוא עושה סדר בעולם שלו ואנחנו לא רואים. תראו, אישור לנו עיניים פתוחות כדי שנראה, אוזניים פתוחות כדי שנשמע, אבל שנסתום את הפה. הקדוש ברוך הוא עושה סדר, אשקלון. אמיר אהוב שלי, הקדוש ברוך הוא עושה סדר בעולם שלו. אחרי שבראתי את העולם בבראשית, והבאתי מבול על העולם כדי לעשות סדר חדש בעולם, מיד אחרי בראשית. אני מביא לך את הפרשת לך לך, שהגיע הזמן שתדע לאן ללכת, איך ללכת, מה להגיד. היא אומר הקדוש ברוך הוא, אין איבר שנתתי בגוף יותר מסוכן מאיבר הלשון. הדק הסכין תער, אומר המדרש, מסוכנת מרובה, מכלי זין. כל הכלים בעולם, חרבות, סכינים, רובים, כלי זין, מסוכנת ממנו, אומרת הגמרא. נקראת לשון לשון כי לשה מאכלים, אומרת הגמרא. תפקיד הלשון זה ללוש את האוכל. הרפואה אומרת, אם אתה מכניס אוכל שלם לפה ולקיבה, אתה פשוט מכאיב, שורט והורס את הקיבה שלך. נתן הקדוש ברוך הוא לשון כדי שתלוש מאכלים. ואומר השלה הקדוש, הוא באותה לשון שאדם אמור ללוש מאכלים, לש בני אדם. כל היום לש בני אדם. כשהמם לא מעלה שם, מתחיל לפרק אותו. מישהו לא בא לו טוב בעין, פרק אותו. דיברתי עם הבת שלה הנפטרת, שהיום זה גם נשמתה השיעור. אמיר, אתה יודע מה היא אמרה לי? היא אומרת, אתה יודע איזה אמא הייתה לנו? אמא שבשנות ה-50 עלתה ממרוקו. אמא שגידלה 10 ילדים בצניעות, בקדושה, בתארה, בפשטות, מכלום, עשתה הכל. עבדה, פרנסה לבד את הבית. היא חינכה 10 ילדים, אמרה להם, תדעו לכם, תמיד תשמחו בשמחת אחר. תהיו עצובים בעצב של אחר. ולעולם אל תדברו על אנשים רע. אל תקנו, אל תשקרו, אל תקללו. ואם אתם תראו מישהו כואב, תרימו אותו מהכאב שלו. ככה פעם חינכו ילדים להיות בני אדם. אל תביא לי תוצאות בתעודות, אל תביא לי, מספיק, כמעט מספיק, טוב מאוד, כמעט טוב מאוד, טוב מאוד מינוס. אני רוצה לראות את הריבוע האחרון בתעודה. התנהגות, אדם לחברו. אני רוצה לראות ראוי לשבח שם. אני רוצה לראות שם 10. היום מי שמח שמישהו שמח? היום מעציבים את השמחים. מי עצוב שלמישהו עצוב? היום שמחים שעצוב לאחרים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אכניס אתכם לסגר. נכון, כל אחד והתוכניות שלו. בשורה התחתונה אתם בסגר. אין אדם נוקף אצבעו מטה, אם לא מכריזים מלמעלה, נותנים לו את האפשרות, תזיז. הכנסתי עולם שלם לסגר. אתה רואה אנשים עם כפפות, אל תיגעו אחד בשני, אתם מספיק קיפלתם אחד את השני, מספיק דחפתם אחד את השני. תשמרו מרחק, שימו כפפות, אבל אם יש דבר שלא נוותר ונביא לך עליו כנסות וניתן לך גם מכות, שים מסכות, סגור את הפה שלך. אתם יודעים, אני מסתכל על המסכות, אני אומר, וואלה, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא, קשה לנשום איתם, אני לא מסוגל איתם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מעדיף שתפסיק לנשום, מאשר שכל היום תדבר שטויות מהפה שלך, ותפסיק, ותפסיק נשימות של אחרים. אומרת התורה הקדושה,
15 פעם שר דוד המלך שיר למעלות בתהילים. אומר כ-15 מעלות כנגד 15 מדרגות שהיומדים הלוויים ומשוררים לקדוש ברוך הוא. אומר דוד המלך שיר למעלות לדוד, אל השם בצרתה לי, קראתי ויענני. אבא, אני מבקש ממך בשיר המעלות הראשון שלי, אני קורא אליך, אני קורא אליך השם, תענה לי בצרה שלי, יש לי צרות, תענה לי. אבא, אני קורא רק אליך, אני לא קורא לאחרים, אני לא סומך על בשר ודם, אלה היום איתך, מחר מוכרים אותך, אלה אתה עושה להם טוב, אתה מקבל רע בחזרה, אלה אתה מציל אותם והם מטביעים אותך, אלה אתה נותן להם את הלב שלך והם מוקרים לך אותו, אלה אתה מושיט להם יד, הם יוצאים מהמים אבל הם מושכים אותך. אומר דוד המלך, אבא, שיר למעלות לדוד אל השם, בצרתה לי, קראתי ויענני, אני בצרה, תענה לי. אומר לו בורא עולם, דוד אהוב שלי, על מה לענותך? אמיר, על מה אתה רוצה שאני אענה לך? איזה צרה יש לך? אומרת התורה לדוד, היו הרבה צרות, אבל לא היה בוכה עליהם. לא אמרת, תעזור לי עם שאול חמי, תעזור לי עם מיכל בת שאול, תראה איך היא דיברה אליי. אבא, לא ביקשתי עזרה עם אבשלום. זה שהוא רודף אחריי, אני גם עליו אכתוב מזמור. בבורחו מפני אבשלום בנו, אבא, תודה שגם הבן שלי רודף אחריי. אז מה אתה רוצה, דוד? על מה אתה מבקש עכשיו שיר למעלות? מה, איזה צרה יש לך שאתה פתאום פונה אל? אתה לא פונה אליי, אתה בדרך כלל שר אליי. אתה כל דבר מזמר לי. מה, פתאום אתה מבקש עזרה, צרה? איזה צרה יש לך, דוד? אומרת התורה, אומר דוד המלך, אבא, השם, אצילה נפשי משפת שקר ומלשון רמייה. מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמייה? אבא, אני, יש לי צרה. תציל אותי מהצרה שלי. תציל אותי מחס ושלום שאני פה לדבר לשון הרע. מה, זה הצרה שלך, דוד? כן, אבא. מה, אין לך צרות? אבא, יש צרות, הם חרת. הם שטויות, הם מתנות, הם מזמור. הם לנגן לך כמה זה כיף. על איזה צרה אתה רוצה שאני אעזור לך, דוד? אבא, אני רוצה שצרה אחת תציל אותי ממנה. שאני לא אדבר לשון רמייה. שאני לא יוציא שקר מהפה שלי, אמיר. שהפה הזה בחיים לא ידבר שקר. שבחיים אני לא אדבר את מה שלא אמת, וגם מה שאמת שאני אסתום. כי בסוף מגיעים לתולעה מגיעים בסוף לחול בגלל זה. מתים בגלל זה. עד שאומרים רבותינו, ילדים נקברים באבון לשון הרע של הוריהם. שנאמר על הנחש, שמי שלשונו מדברת לשון רמייה כנחש הוא. הנחש מה עשה? סכסך בין חווה לאדם. הנחש הרי הוא, בלי עצם, על גחונך תלך. וכל חייך תאכל מן האפר. אתה סכסכת בין אנשים? אתה דיברת לשון הרע על אנשים? אומרת התורה, דע לך, אתה תשלם בילדים שלך. ואדם הראשון וחווה קברו ילד. מי רצח אותו? ילד, רצח ילד בבית. אומרת התורה, מכאן אתה למד שמי שנופל בסכסוכים ולשון הרע, קובר ילדיו בחול. למה קובר ילדיו בחול? כי הנחש כל חייו בחול. מי שלשונו כנחש, כל חייו יאכל מן החול. יהיה לך פרנסה של 100,000 שקל, אתה תאכל חול.
יהיה לך הכנסה של 300 אלף, אתה תאכל חול. יהיה לך טירה וילה ארמון, אתה תרגיש שיש לך חול. כי אתה נחש. אתה תגדל את הילדים שלך ויום אחד, בום, הלך הילד. כי אתה כמו נחש, אתה סכסכת בין אנשים. אתה שיקרת בפה שלך. אתה הוצאת לשון הרע. אתה הכפשת. אתה לא הבנת שאפילו כבר שמתי לך מסכה, לא שתקת. אומר דוד המלך, אבא, תחנן אליך. יש לי הרבה צרות, הן לא צרות, הן מתנות. אבל מצרה אחת תצילני, אבא, מלשון רמייה. אל תיתן לי לדבר רע על בן אדם. אל תיתן לי לשמוע רע על בן אדם. אל תיתן לי להאמין שמה שעכשיו שמעתי זה נכון. ואם שמעתי, אבא, שאני אבדוק, צדק, צדק, תרדוף. מרת הגמרא, למה צדק מובא פעמיים? למה לא כתוב צדק תרדוף? למה צדק צדק? כי לצדק יש שתי צדדים. אמרו עליך משהו? מי שאמר עליך ולא שמע אותך, הוא לא רודף צדק. אומרים רבותינו, צדק צדק תרדוף. דע לך, אם אחרי הצדק רדפת, הצדק הוא זה שירדוף אחריך. אבל אם שמעת רק צד אחד ואמרת, הוא צודק, לא שמעת צד שני. צדק, צדק, תרדוף. אומר הקדוש ברוך הוא, רק צדק אחד עברת, צדק שני לא, תרדוף. אני ארדוף אחריך עם הצדק שלי אחריך שלא עשת צדק. אני ארדוף אחריך. אתה לא רדפת צדק. אתה לא בדקת את המטבע שיש לו שתי צדדים. אתה לא ישבת לברר את מידת האמת שהיא נהדרת. אתה השגת מסקנות, לכלכת, ביזית, הכפשת. פתחת את הפה כי אתה קנאי, כי אתה שונא, כי יש בך שנאת חינם, כי נפגעת, כי לא יודע מה עשית. אומר הקדוש ברוך הוא, צדק, צדק, לא רדפת. תזכור, אני תכה שנים, ארמונות, זהב, דקול. אבל אני ארדוף אחריך, כי אתה לא רדפת צדק, צדק. אתה היית כמו נחש. אתה הרחקת אנשים מלהתקרב לבורא עולם. אתה הרחקת אנשים מלקיים את התורה. אומרת הגמרא, הרי הנחש מה עשה? הנחש הרחיק את הקדוש ברוך הוא, את האדם מהקדוש ברוך הוא. אתה יודע כמה אנשים יש היום שמרחיקים אנשים מרבנים? מוכן להיכנס לחובות למען עם ישראל. מוכן לקחת הלוואות כדי שלתת את הלב שלו. מוכן להיות ב-100 שקל לשבת. מוכן להישאר עם פת לחם. ופתאום בא מישהו ומדלכלך עליו. מדבר עליו סתם. לא בדק. כמו נחש. אומרת התורה, לשון שלך עשתה מעשה נחש. אתה יודע מה עשית? אתה עכשיו הרחקת מאותו בן אדם, להתקרב דרך אותו בן אדם. אתה לכלכת על בן אדם שיכול לקרב אותו לבורא עולם. מה עשית? הרחקת אותו מהשם יתברך, מאבא שבשמיים. אומר הברטה, אומרים חכמנו, דע לך, אתה הרחקת אותו מאבא שבשמיים? אתה לכלכת על תלמיד חכם, או על מזכי הרבים, או על בן תורה שיושב לומד, או על כל בן אדם שם, נותן עצמו למען הקדוש ברוך הוא, נותן את חייו למען התורה, למען השם יתברך. אתה הרחקת אותו, אתה ניתקת ממנו לאליו, כמו שניתקת בניהם מאביהם, ככה התנתקו בניך ממך. במקום שהוא ימשיך להתקדש עם הרב שם, אתה השארת אותו בחול, גרמת לו להבין שכולם זבל. חכה, אתה השארת אותו בחול? אני פועל מידה כנגד מידה. השארת את הבן שלי ואת הבן שלי ועוד בן שלי, ואולי זה עכשיו האמין לך, הוא ירחיק הרבה בנים ממנו, ממני, כי הוא זה אני. אתה השארת אותם בחול במקום בקודש? כך אומר הרבי הקדוש, אומר, כך יישארו בניך בחול. או יירו חולי, או יירו חולות. כמו הנחש. מה חשבתם? לדבר לשון הרע זה פשוט?
לדבר על אחרים רע זה פשוט, אפילו אמת זה לשון הרע. שלא נדבר על מוציא דיבה, שם רע, מכפיש. אתה מדבר גם שקר, דברים הזויים, תסריטים שאין בהוליווד. אתה תשלם בילדים שלך. אתה דיברת על בן אדם שיש לו ילדים. זה יגיע לילדים שלו, יבכה, הילדים שלו יישארו מסכנים. ואתה תישאר, אתה חושב, עומד. בילדים שלך תשלם. כל הדור הזה, אני כל יום בוכה. אני מסתובב עם בית תלמין לבית תלמין לבית תלמין. בכל רחוב יש היום אבא שקבר ילד. בכל משפחה יש הורה שכול שקבר ילד. כי אתה קובר ילדים כל יום של אחרים. סתום את הפה. אתה רוצה להיות איש אמת, לדעת, תביא את האמת. צדק, צדק, בצדק תשפוט עמיתך. אתה כבר שופט מישהו? לפחות תשים את שתי האנשים האלה שמדובר עליהם פה בשולחן שלך, במקום לאכול אותם. במקום לאכול. תאכיל אותם. מה זה הרוע הזה? מה זה הרוע הזה? אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אבא, אני מפחד על הלשון שלי. מי יתן אם עברתי עבירת לשון הרע, אבא? תעניש אותי במקום. שאני לא אבוא לשמיים, תגיד לי, דוד, היית טוב, אבל הייתה לך בעיה בלשון, דוד. אדם שדיבר לשון הרע או שמע לשון הרע ועבר תאונה באותו רגע, עבר שריטה באותו רגע, קיבל כנס באותו רגע, עבר מכה באותו רגע, תגיד תודה לבורא עולם, אוהב אותך. כי ככה אתה תגיד, וואי, אולי דיברתי לשון הרע, אולי אני צריך לסתום. כי מדבר לשון הרע ולא ישתימו אותך משמיים, בסוף ייתנו לך לראות בניך סתומים בחול. מה, אנחנו לא מפחדים? אנחנו לא מתביישים לפני שמדברים? אנחנו לא חוששים לפני שאנחנו בפה רוצחים? היום כמוך, כתולעת שכמוך. אומר דוד המלך, אבא תציל אותי. אני לא לבד. אומר הגאון מבילנה, טוב לשבת לבד מתי שאדם רוצה לדבר. אתה רוצה לדבר, שב לבד. ככה לפחות לא תיפול בלשון הרע. אבל אם אתה יוצא החוצה, תסתום את הפה שלך, שים מסכה. שים, שים. יש לך שתי סוגרים, יש לך שיניים ושפתיים, סגור אחד מהם, אל תפתח. אנשים פה מוסרים נפש. אנשים פה מוכנים למות למען השם שאני מכיר. אנשים מקיזו דם, לא רואים אישה, בקושי רואים את הילדים. אין להם חיים. הולכים יום ולילה, משלום בית לביקור חולים, ממקום למקום, ממקום למקום, מאתר לאתר. אתה מעז לדבר על הבן אדם הזה? איך אנחנו מעזים לדבר אפילו על פשוטי עם? אתה בדקת, אתה שאלת, אתה ישבת איתו, אתה תחקרת, בצדק שפעת עמיתיך. אנחנו לא מתביישים. משעמם לנו, אז אנחנו קוראים אנשים, מעלים שמות חדשים. מה נהיינו, אלוקים? גדולי עולם התרסקו מהלשון הזו. עשירים שבעשירים איבדו ממונה מהלשון הזו. ככה כותב רבנו ברכיה בן פקודה, אם ראית עשיר מתמוטט, זה כלשונו חתכה בממונו. אם ראית עשיר נופל, זה כי הלשון שלו חתכה אותו מהצינור של השפע שהיה לו. אם ראית בנים נופלים, תדע לך כי היו אבות שדיברו בלשון לא נקייה על אחרים. אתה ראית ילדים נופלים? גמורים? שחוטים? חיים מתים? מתים מתים? זה כי אבא שלהם שחט אחרים. ומה שעושה הלשון לא עושה הרובה.
את זה אמר מאחרוני גדולי עולם הגאון מווילנה. אומר רובה, אתה תשלם עליו, תביא עורכי דין עם שב בצוהר. זה יעלה לך ביוקר הרובה. אבל לשון בחינם אתה הורג בן אדם. ואתה חושב שאין על זה תשלום בעולם? אתה חושב שאין בורא עולם? למה? כי יש לך כיפה? כי יש לך ציצית? כי יש לך שקלים? כי יש לך מעמד? אתה יודע איזה גדולי עולם נפלו? אתה פעם קראת כמה גדולים נופלים? איזה ענקים מבירה עמיקתא, מאיגרא רמא לבירה עמיקתא, אה? שלושה עשירים שהחזיקו 21 שנה את כל ירושלים במצור. זה לא פעימות, 500 שקל ילד פעמיים. מיליונים בירושלים, בזמן חורבן בית המקדש השני, נקדימון בן גוריון, כלבא סבוע וציצית הכסת, יכלו להחזיק את כל ירושלים 21 שנה. מהשירות שהיית להם והם נפלו. אתה לא טיפול? עסקה אחת בכוונה, אני אכשיל אותך שתעשה, אני ארסק אותך. תן לך תאווה של קזינו, של טקסס הולדם, אני אשבור אותך. אני אשלח את הבן שלך להימורים, יאיימו שישחטו אותו. אתה תמחור את הבית שלך, תשאר במלונה כמו כלב, כי לא סתמת את הפה. אתה חושב שיש גלות? אתה חושב שאם בחוץ לא... בחוץ אנשים עבריינים יודעים לגבות כספים. הם גובים טוב מאוד את הכסף שלהם. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא יגבה את מה שמגיע לו? אתה לא מתבייש, אתה שולח אנשים על אנשים שיאיימו. אתה שולח עבריינים על חבר שלך לשעבר, על שותף שלך לשעבר. אתה לא מתבייש. המעסיק שלך נפל קצת, תתרסק. אתה שולח לו עבריינים שיקחו לו את הממון, תכשיטים. אתה לא מתבייש, אתה יהודי, גוי שכמוך. הוא הולך מלכלך, שובר אותו, גומר אותו. עושה לו פוסטים, שיימינג, הודעות, שופך אותו, גומר אותו, אתה לא מתבייש? יש לו ילדים, יש לו אישה, אשתו תשמע מה שאתה מספר עליו, היא תעזוב אותו, הילדים ישמעו מה שאתה מספר עליו, יבכו, יבכו, יברחו ממנו, יתביישו בו. אתה לא מתבייש? אנחנו לא מתביישים, איבדנו את היהדות שלנו, משוגעים אנחנו. מה קרה לנו? אפשר, אתה רואה מעשה, מעשים רעים, דברים לא... אתה יכול לדבר בכללי שזה אסור לעשות דברים כאלה. אבל ללכלך ככה על אנשים? לשפוך אמיר ככה אנשים? ככה להרוס משפחות אנשים? ככה לחתוך בבשר החי של אחרים? אתה פעם ישבת איתו, שאלת אותו, ביררת איתו, הכרת אותו, בדקת מה המצב שלו. אתה אומר עליו נוכל, הבן אדם במינוס, הבן אדם בחובות. אתה לא מתבייש? מסכן. גם ככה גמור. אתה גומר אותו עוד יותר. בן אדם, הזמנת ממנו פיצה, לא טעים לך. לא הזמנת מה ש... לא קיבלת מה שביקשת. פנה לחנות, ביקשתי ככה, כפרה עליך. לא קיבלתי מה שביקשתי. לאבא, אם תוכל לשים לי מה שביקשתי, בסדר, עיניים שלי בסדר. אז הוא ענה לך, אמר, חסמתי מה שביקשת, אתה לא מרוצה, מצטער. זה מה יש. הוא היה חצוף. נכון, אולי הוא חצוף. אבל אתה יודע מה הוא עבר היום? כמה כמוך ניצלו אותו? אתה יודע מה הוא עובר, מסכן? אז תגיד לעצמך, אני יותר לא קונה אצלו. ואם אתה באמת איש מתוק, תנסה עוד פעם. אולי המחה תקשר לה, תגיד לו, אחי, מה עברת אתמול שככה ענית לי? אני לקוח שלך. אתה רואה שהוא לא בן אדם, אתה רואה שהוא גאוותן, אכזר, אל תקנה ממנו. אחרים גם יגלו אותו. אבל אתה, אל תדבר עליו. אולי הוא עבר איזה יום קשה. אולי בבית כל...
אדם יוצא מהבית, מה שקורה, נוח יצא מהטבע, היה לו, לא היה לו יישוב הדעת. כמה אנשים היום בתוך הטבע בקורונה סגורים בבית. יש מישהו עם יישוב הדעת? אתה יודע מה עובר עם הילדים? אתה יודע מה עובר עם אשתו? אתה יודע מה היא עוברת עם בעלה? אתה יודע מה אנשים עוברים עם הילדים שלהם בבית? הוא יוצא החוצה קצת עצבנים, למה אתה שופט אותו? תן לו. לא, אני אעשה לו פוסט. נכתוב שפיצה פלונית אלמונית זה פיצה יחסה. וזה לא פיצה, וזה לא שפיץ. ניתן לו שפיצי לפיצה. ואני סגור לו את המקום. ואני לומד אותו לכך. הרסת לו 20 שנות פיצה. הרסת לו מפעל חיים כי אתה רע. מלשין שכמוך. לאן הגענו? אמיר, העוף שלי. לאן הגענו? רבי אהרון, לאן הגענו? לאיזה רוע הגענו? אני שם אנשים ואומר, אתה 3 שנים, 4 שנים, היית איתו ביחד, אוהבים, אתה עד לפני חודשיים נשיקות, חיבוקים. מה קרה לך פתאום? מה זה? הייתם שנים ביחד. לא הסתדרתם, ככה מלכלכים, מה לא יודעים, פרד יפה. קרה משהו, נפגע, אתה לא הבנת נכון, לא יודע מה, זהו, שורפים. אבל מה עם ההמשך שלך? הר והר לא נפגש, בני אדם נפגשים. ואם בני אדם לא יפגשו, את אלוקים יפגשו 100%. וזה יבוא להם בפנים. מה זה? איזה רוע. איזה רוע. לאן הרוע הזה עוד יגיע? לאן עוד נגיע עם הרוע הזה? לאן? אנשים אין להם מה לאכול. עכשיו הורדנו 4 סלי מזון ו4 שקיות של אוכל. הורדנו עכשיו בראשון לציון. עכשיו הורדנו באיזה שווי של איזה 1,000 שקל שנתנו לי להעביר. העברתי לחבר'ה בראשון לציון, אמרתי תעבירו. איך שאתם רואים אדם מסכן, תנו לו. אין אנשים מה לאכול היום. הדבר היחיד היום שמחזיק אנשים שפויים זה שיעורי תורה, אני אומר לכם את האמת. אני מקבל הודעות, אומרים לי רבנו, אני אגיד לך את האמת, לפעמים אין לי מה לאכול, אבל אני שומע שיעור תורה שלך, אני נהיה שבע. אין אנשים היום מה לאכול. אין אנשים היום נחת מהילדים. תסתכל כל הדור הזה. הפרנסה בשפל, חינוך הילדים בשפל, מצב הילדים והנוער בשפל, מכורים לסמים, אלכוהול, הימורים, הטירוף הזה של הניוף, מכורים. זה כתוב בתורה. הגאון מווילנה, הקדוש כותב את זה בהילה במילה, אומר הגאון מווילנה, לשון הגר"א, כותב באיגרות, אומר שכל בעיית הדמים שתבוא בביאת משיח בילדים, זה בעקבות בעיית הדמים בלשונם של ההורים. אומר הלשון מלאה רק בדם, כול הדם. ואם ראית את הילד שלו, אחוז בדמים, זה כי אבא שלו, פגם בדמים בלשון שלו. כך אומר הגאון מווילנה. הבן שלו בעיית דמים? כל הגוף הזה דמים, כל המחלות זה דם. יש לו בעיה בנפש זה דם. כליות, לב, זה, ורידים, סכרת, דם. הימורים, כספים זה דם. בוגד, כל היום מטייל דם. הולך לכזיר דם. התעסק בכספים, זה, כסף זה דם. הורגים אחד את דם. סמים, זה משפיע, אלכוהוליסט דם. ריתחה, חם, מזג, משוגע, דם. הלשון שלך. אתה יותר מדי עם הדם הזה, עם הלשון השתמשת. גאון מבין, באיגרות כותב, לא אני. מלושני בסתר אהו. אומר הקדוש ברוך הוא, מלושני בסתר אהו, אתה מלשין. אתה מלכלך על אנשים בסתר, אתה לא גבר לבוא להגיד, שמעתי עליך ככה וככה, למה ככה עשית? אחי, אתה צודק, טעיתי, אני... תעזור לעשות שלום איתו. לא, לא עושים את זה. לא בא אומר לו, אתה שמעתי עליך רע, תתקן את הרע או תסביר לי אם זה נכון או לא. הוא לא שומע, הוא לא רוצה להקשיב.
הוא הולך מלשין לאנשים את מה שהוא שמע, הוא אולי ראה או הבין. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה כתוב בתהילים, ככה כתוב בתהילים, קופה לפי, אותו לא אוכל. כל מה שהוא יעשה בחיים, כל מה שהוא יביא לי, ציציות, חסד, אוכל, עזרה לנזקקים, יבנה בתי כנסת, יכניס ספרי תורה, אבל הוא מלשין. אבל הוא מלשין על אחרים, הוא מלכלך על אחרים, אותו לא אוכל, אני לא רוצה אותו. הוא מסכסך, הוא מרחיק בין בני אדם, הוא גורם להם להיות לא 2 מטר, 2 קילומטר. כי הוא לא שם מסכה, כי הוא מלשין. מאלו שני בסתר ראו, אתה מלשין על אחרים בסתר. אתה מלכלך על אנשים אחרי הגב. הם לא נמצאים שם, תהיה גבר שהם שם תגיד. תהיה גבר בפנים, תשקר. תהיה גבר בפנים, תגיד את האמת, תגיד, תגיד. לא, אחרי הגב, בוא, אני אומר לך בינינו, שקרן, נוכל רמאי, הלשון שלך תרצח אותך, והיא תקבור את הילדים שלך, ואם הם לא יקברו, הם יהיו חי מת מעליך. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש דבר בשמיים שאני לא יכול לסבול, אם יש מחלקה בשמיים שאני לא יכול לסבול שהיא קיימת, זה מחלקת צער, שיש אנשים שכל היום בוכים לי שהם בצער. הם בוכים לי, למה עשו לי את זה? למה עשו לי את זה, אבא? אני בצער מהם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לסבול אותם. אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, דוד, דוד, אני אוהב אותך, אני רוצה להגיד לך כמה אני אוהב אותך. אומר, אתה אמרת דבר נכון, אתה עכשיו יוצא החוצה, אתה שומע לשון הרע, אתה יכול לדבר, אתה מפחד מזה, כי לבד לא מדברים. דוד, אני אציל אותך כמו שאתה מבקש, תצילני, אבא, תשמע את קולי, אבא, את החנוני, אני אשמע אותך. אתה יודע למה? כי אתה ביקשת ממני להיזהר מהאבון הכי חמור. ומי ששר מרע, אין שום עבירה בתורה שנקראת רע, אלא רק לשון הרע. אין ברית רע, יש עין רעה, אבל יש לשון הרע. הרע הכי גדול זה הלשון. ואתה ביקשת לסור מהרע הכי גדול, דוד, דע לך שהבאתי גאולה, הבאתי לאבות, אבל מלכות לא הבאתי להם, דוד. הבאתי גאולה, הבאתי גאולה לאברהם, ליצחק ויעקב, אבל מלכות לא הבאתי להם, דוד, לך אני אביא מלכות. עליך אני אשים כתר. אתם יודעים איך נראית הקורונה בכל האתרים? סימן של כתר. כי דוד המלך נזהר מלשון שקר ורמייה. אומר הקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, אברהם, יצחק ויעקב, 3 עמודי עולם. אבא, בן ונכד, הם יקבלו ממני את הגאולה. אתה תקבל מלכות. אני אשים עליך כתר, דוד, כי אתה שומר על הלשון, וממך אני יוציא משיח, לא מהם, ממך אני יוציא. אתה יודע למה אני יוציא ממך משיח? כי אתה ביקשת לסור מהאבון הכי חמור בתורה. אתה ביקשת ממני, אבא, בצרתי לי, קראתי ויענן, יש לי צרה שאני רוצה שתענה לי, שתפתור לי, שתציל אותי ממנה. אל תיתן לי לשמוע ולדבר, אבא, בבקשה, אבא, אני אוהב אותך, תציל אותי מזה. אומר הקדוש ברוך הוא דוד המלך, כסף לא ביקשת, ולא זהב, לא עשירות, לא ארמונות, גם לא מהצרות שכולם עליהם בוכים ובוכות. לא ביקשת ממני כלום. לא עמדת בכותל, אבא תביא לי להיות עשיר, שלי ברכה בעסק, אבא שיהיה, לא ביקשת. אתה ביקשת, אבא, רק תסיר אותי מהרע שכי גדול בעולם. הרע זה לשון הרע. ועל זה שאת זה ביקשת, אני אתן לך כתר על ראשך.
שאני אביא משיח, הוא יהיה מהצאצאים שלך, לא של אברהם, יצחק ויעקב. ממך יצאו. רימה ותולעה. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תקרי רימה ותולעה, אלא רמייה ותולעה. שמה שקובר אותך, מה שמוריד אותך לחול, זה הלשון שלך. קחו את השיעור הזה לכל החיים, אשקלון. מנורת המאור, וזה אני רוצה לסכם לכם את הנושא היום. מנורת המאור מספר, הוא היה קודש קודשים. מנורת המאור מספר שיום אחד הלך איזה חכם אחד ברחוב ואמר לו, איזה עשיר אחד לאותו חכם, שמעתי וורט יפה. אמר לו, מה שמעת בני? אמר לו, שמי שמאריח תלמיד חכם בביתו זוכה לפרנסה, שפע וברכה. אמר לו, ואני מי? אני כלום. אמר לו, חכם שכמוך בוא אליי. אמר לו, לא, אני לא חכם. אמר לו, ומי כמוני יודע שעיר שלמה טוענת שאין חכם ממך ואין ירא שמיים כמוך, בוא אליי. מספר אותו חכם, מספר הקודש קודשים, מספר, אומר אותו חכם, אומר, הגעתי לבית הנגיד. מספר המנורת מאור שהוא הגיע לאותו חכם, לאותו אדם שהזמין אותו. נכנס רע, הכל מזהב, הכל מזהב, ברזים מזהב, זה מזהב, זה מזהב, שנדלירים זהב, הכל זהב. וראה שהכל בענה, יש לו אותו נגיד וצדיק וגשיר. אמר לו, אני רואה שאתה נהנה מהאושר שלך. אומר לו, מה זה נהנה? אני מכל אגורה ואגורה שיש לי בבית, מכל מה שיש לי בבית, אני מטפס על הקירות מהנאה. אומר, רואים עליך שאתה נהנה מהאושר שלך. אתה יודע כמה אנשים עשירים לא נהנים מהאושר שלהם? אתה יודע כמה אנשים יש להם בית ולא נהנים מהבית? אתה יודע כמה אנשים יש להם אוטו שהם יוצאים מאוטו, הם יוצאים עם כיסא גלגלים? אתה נהנה מהאושר שלך, אמיר, הוא אומר לו, ספר לי בני, מה מעשיך שאתה כזה עשיר? מה עשית? מה, אתה כזה צדיק? מה, אתה לומד הרבה תוירה? אתה עושה הרבה חסד. וגם אם כן, איך יכול להיות שאתה אספת כל כך הרבה כסף ואתה כל כך נהנה ממנו? אתה נהנה ממה שיש לך. אמר לו אותו עשיר, אמר לו, מימיי לא שמעתי לשון הרע. לא הסכמתי שבתוך ביתי ומחוצה לו, שאוזניי ישמעו לשון רמייה והכפשה או דבר שקר. לא הסכמתי לשמוע. אמר לו, בני, אם כך ראוי אתה שתהנה מאושרך, ויושרך לנצח נצחים עומד. רק תגיד לי עוד שאלה אחת קטנה יש לי אליך. איך זה שככה הילדים שלך בריאים, סוגדים לך, אוהבים אותך, מכבדים אותך, מוצלחים, יפים, טובים, איך? אמר לו, אני אומר לך, שבכל שנות חיי, אם הייתי שומע אחד מסוכסך עם השני, או אחד כועס על השני, או לאחד יש תלונה או הערה, או טענה על השני, לעולם לא אמרתי לו, אחי, אתה צודק, אם זה ככה, אתה צודק, הוא זבל. הייתי אומר לו, שנייה, אני מכיר אותו בלי שהכרתי. ועד שלא הייתי מביא אותם לשלום, לא הייתה נחה דעתי, ולא חזרתי לביתי, ולא הצעתי את מיטתי, ולא שמתי ראשי על קרית, לא שמתי ראש על קרית. שמעתי שתיים מסוכסכים, עשתי שלום. שמעתי שזה מדבר על זה, אמרתי, בוא נפגיש, בוא נעשה, בוא נגשר. תמיד רציתי שלום, גם אם לא צלח לי, אני עשיתי שלום. תמיד רציתי בין שותפים שלום, תמיד רציתי בין אחים שלום, גם אם לא צלח לי, תמיד ניסיתי שלום, נלחמתי שיהיה שלום.
ביקשתי שלום. גם אם ישימו אותי, רציתי שלום. הייתי מת על שלום. ושהייתי שומע זה מדבר על זה, עד שלא ישבתי ביניהם את אהבתם, וישבתי את ליבם, לא שבתי לביתי. אמר לו, וראוי אתה שמכל דמך, התכוון לכסף וילדים, יהיה לך עושר ונחת עד סוף הימים. אתה שמעת, צדיק? אילן, אתה שמעת? ככה אומרת התורה. שמעת, צדיק? אתה רוצה להיות בן תורה אמיתי? תתפלל דבר ראשון לקדוש ברוך הוא, אבא. תצילני מלשון הרע. קודם כל מהכי רע תציל אותי, אבא. תציל אותי. אם תציל אותי, אם יציל אותך מלשון הרע, דע לך, אתה כבר תחת המגננה והצלה של הקדוש ברוך הוא מהדבר הכי רע בעולם, מהאבון הכי חמור בעולם. אין אבון חמור מלשון הרע. הלוואי נלמד מזה, אשקלון. אנשים מורסים בתים אחד לשני מהלשון. מסכסכים בין שותפים. הורסים בין חברים. הורסים בין רב לתלמיד. בין אחד שמקרב לאחד שמתקרב. נראה קדוש ברוך הוא, אל תדאג. אני מחכה שכולם יתקרבו אליי. כבנים ששווים מגבולם, אני מחכה לילדים שלי. ואתה דאגת שהם לא יתקרבו? אני ארחיק את הילדים שלך ממך עד כדי כך שגם אתה לא תראה את הילדים שלך. אתה קברת לי ילד, אני אקבור לך את שלך. אני נותן, אני לוקח. ואת בעל לשון הרע אני לא שוכח. זה אומר השם. מי שאוהב את הילדים שלו שיסתום את הפה. מי שאוהב את החיים שלו שיסתום את הפה. מי שרוצה שקצת יישאר לו קצת מהפרנסה, מהברכה, שיסתום את הפה. כתר אני אשים עליך, דוד, כתר. שונה מאבות. להם הבאתי גאולה. לך אני אשים כתר מלכות. יהיו זכאים ישראל, שינצלו מלשון הרע בסוף הדורות, יהיו בודדים או ליהו. ואתה תהיה מחזיק כוס, 76 ליטר ורבע. של יין משובח. תרים את הכוס, דוד, אהוב שלי. אתה תגיד, סברי עם הרנן, כולם יצעקו לחיים. אומרים הקדושים שלנו בתורה, אומר העין יעקב, מה דוד מחזיק בביאת משיח, בסעודת משיח? כוס של יין. 76 ורבע ליטר יין. וכל מי שיהיה סביב הסעודה יגיד לחיים. למה לחיים? כי הוא נשאר בחיים בזכות האדום של היין, בזכות הדם של הלשון שהוא שמר עליה. אתה רוצה להיות בשולחן של דוד? ללגום טיפה מן היין האדום, שמור על האדום שיש לך בכל הפנים. איזה סימן, איזה איבר אדום יש לך בכל הפנים? אומר עין יעקב, שפתיים. ואם תפתח את השפתיים יש שם לשון אדומה היא כיין ששופכת דמים. אתה רוצה להיות חלק מהם? שתוק, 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 שתוק. הנושא הזה צריך להרחיב אותו. כי אם נמשיך ליפול בנושא הזה, אני כבר לא מדבר שלא נראה מה שייך. אנחנו נראה כוכבים, נילדים. אנחנו נראה חולות. אנחנו נראה חולי, אנחנו נראה צער, אנחנו נראה עניות, כי לשון הרע, ככה כותב הרב אליהו לופיאן, לשון הרע מסוגל למוטט נכסיו, ילדיו, נפשו ובריאותו, ואת כל כולו של האדם. הנה, קיבלת פה, תמרור הזרה הכי גדול לצרות. בינתיים מסכה או בלי מסכה. סגור את השפתיים. חוק שיניים. רק אל תוציא את הלשון מהפה. אני אוהב אתכם, אשקלון. אני עובר עם אנשים ימים מאוד קשים. אנשים שדיברו עליהם לחינם.
אנשים שרומסים אותם, שקוראים אותם, אנשים טובים שאני מכיר אותם. אנשים שיש להם ילדים בבית. אנשים שיש להם אישה בבית, יש להם הורים. אתה מדבר על בן אדם, אתה עושה משפחה שלמה בצער. אבל אל תשכח שיש לך גם משפחה משלך. היא הנחש. ואתה נחש, ואתה עוד תראה אפר, היא הנחש. כי אתה כמו הנחש. פתחת פה וסכסכת. ומי שפותח פה ומסכסך, הוא הנחש. והוא גורם שבסוף, אפילו שיהיו שלושה ילדים, אחד יאכל את השני ויהרוג אותו. כי היה נחש. כי היה לשון. ובסוף, הנחש והלשון מגיעים לאפר. תיזהר. תיזהרו. הרב מלכה בלסטוק. הרב מלכה בלסטוק. סתום. הרב מה אחי? מה לה? קבע על עצמך צמיד. לא על היד. שים אותו על הפה. לשון הרע לא מדבר אליי. כי אם הוא ידבר אליי, והוא ידבר ממני. הילדים בבית שמדברים בלי הפסקה, יפסיקו לדבר בגללי יום אחד. אשקלון, אני אוהב אתכם. שניקח את השיעור הזה לכל החיים. זכות השיעור הזה היא בטח לא סתם היום, כי כנראה למזמיני השיעור, לתורמי מארגני השיעור, לאלה שידם בכל, לזיכוי הרבים הגדול, לאלה שעוזרים לארגון הזה להתקיים בחסדי שמיים, בניסים, בנפלאות, בלי שאי פעם ביקשנו. הארגון הזה מתקיים יום יום, שתיים, שלוש שיעורים, כל יום. לזה אין, לזה אין, משלימים, נותנים, עושים, מביאים, מתאמצים, הולכים. כדי שנמשיך זכות הרבים בשיעורים, שיצילו לאנשים חיים. שהשיעורים האלה במקום לבוא לבית חולים, שנבוא אליהם לבית שמחה. במקום ללכת לבקר את הילדים, שחוטים במיטות, נבוא אליהם לבר מצוות, לאירועים, לסמכות. כי כך אומר הרב משה פיינשטיין. תראו בכרך השמיני שלו, של אגרות משה. אומר אני, הרב משה פיינשטיין היה קודש קודשים, אמיר. הוא שתבין, הוא הלוויה הכי גדולה באמריקה בלי הלוויה. הוא בסך הכל היוו אותו לשדה התעופה. זהו, 150 אלף יהודים וגויים. והייתה לו את הלוויה הכי גדולה בארץ עד מרן הרב עובדיה, שזו הלוויה גדולה משלו הייתה. והרב עובדיה היה מעריץ של הרב משה פיינשטיין. הוא היה הרב של כל היהודים בכל העולם. הרב של אמריקה. הרב משה פיינשטיין. קודש קודשים. והוא אומר, העיניים שלי ראו, האוזניים שלי שמעו, אני הייתי. שאלתי אדם מסוים, תגיד לי, אתה בא לבקש ממני ברכה, ואתה שותק, אתה רוצה להגיד, מה אתה רוצה להגיד? אומר הרב, אני רק רוצה שילד הזה יקום. אומר, אתה רוצה שהוא יקום? מה עשית שהוא פה? אומר, לא יודע מה עשיתי. אומר לו, דבר אחד אני רוצה שתבדוק. על מי דיברת? לשון הרע. וכמה הוא היה קרוב לבורא עולם שהסכמת לעצמך לדבר עליו. אומר הרב פיינשטיין, תראו את זה באיגרות. אומר, התחיל לבכות האבא. אומר לו הרב, יש איזה אחד אצלנו שדורש דרשות. מקרב אנשים, מזכה אותם. אני כל הזמן מלכלך עליו. אומר, אל תשמעו אותו, קיצוני מדי. אתם לא מכירים אותו, בואו תראו מה יש לו שם, ואיך הוא עם אשתו, ואיך הוא עם הילדים, אתם לא... אומר, וסלמה נכלכת עליו. הוא אומר, ככה שמעתי פעם. ככה איזה מי שאני סומך עליו אמר לי. אומר לו, וזה לא נכון, אבל... אומר לו, אני לא יודע. אומר לו, אני אומר לך, אני מכיר את הצדיק הזה. אומר לו, אז מה אני אעשה? אומר לך, תשיג אותו. ודע לך שאם לא תשיג אותו ולא בקש סליחה ממנו, לא תזכור לראות את הבן שלך יותר. אומר הרב משה פיינשטיין, לא הספקתי. לא הספקתי להסביר לו. הרופאים קראו לאבא, אמרו לו, הלך הילד. אומר, לפחות הוא הבין למה הלך הילד.
הרב משה פיינשטיין. אל תתעסקו עם הלשון. עם הלשון תלוש ואוכל. עם הלשון, הלשון, תברכו, תתפללו. לשון קודש שתהיה לכם, ולא לשון תומה. לשון ברכה ולא לשון כללה. לשון טובה ולא לשון רעה. כי אין רע מלשון הרע. אמיר, אהוב שלי, אני אוהב אותך. אני באמת אוהב אותך, אהבה גדולה, אתה יודע כמה. כל אחד ואחד שיושב כאן, שהוא חלק ממני, מהארגון שלי, מהעשייה, מהזמנת השיעורים, מלתת את הכוח להמשיך לגדיל תורה ולהדיר. הלב שלי שלו, השיעור הזה, הוא מתנה מאמיר, מאותה ציפי, מכל עם ישראל, לכל עם ישראל, שבזכות השיעור הזה, אמירוש, בזכות הלב שלכם, מזמיני השיעורים ומארגני השיעורים, בזכות האנשים האלה שיש הרבה מנגינות בחוץ, אבל את מנגינת התורה לא מפסיקים. בזכות אנשים כמוכם, אמיר, שתזכו ללגום לגימה מהכוס של דוד המלך בביאת משיח. ושאחרי השיעור הזה זה ייטיב לכל עם ישראל. שנחזור לאהוב, ובמקום להחריב בתים, את הבית של הקדוש ברוך הוא פעמיים כבר החרבנו. היום אנחנו מחריבים אחד את השני. בזכות שנסתום את הפה ונפסיק להחריב בתים. שאחרי השיעור הזה, באהבת חינם. אם לא אהבת חינם, לפחות אהבת אמת. שנבנה בתים בישראל. ולא נהרוס. ושנבנה את בית המקדש השלישי, בזכות שנסור מהרע הכי גדול. לשון הרע הוא. אשקלון, אני אוהב אתכם. אני אוהב אתכם אהבת אמת. קחו את השיעור הזה לכל החיים. הוא יצא בעזרת השם אחרי עריכה מקצועית שתעבור כמה שעות. הוא יצא מחר כנראה. מחרתיים אולי, כי יש כמה שיעורים ברצף של אותו היום ושיעורים. אז יכול להיות שהוא יצא קצת בהמשך. ואני אעשה הכל שהוא יצא כמה שיותר מהר. בעזרת השם, אולי בעזרת השם ראשון, שני, הוא יצא בעזרת השם. תפיצו אותו לכולם. תפיצו את השיעור הזה. כדי שפחות אנשים יהיו עם קורונה, שפחות אנשים יהיו בבתי חולים, שפחות הורים יקברו ילדים ואת עצמם בחיים, שפחות סבל ודמים נראה. ושהדמים יהפכו ליין. שבמקום עצבות נבוא לשמחות. במקום אבל נבוא לבית משתה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה בעיר שלו, בית כנסת, בחוץ, בבית, בכל מקום. מי שרוצה להגדיל תורה ולהדיר, 052-977-1033 להזמנת השיעורים. קהל קדוש, תודה שהייתם. תודה שישבתם מרותקים לשיעור הכי חשוב בחיים. שלשון הרע לא ידבר אלינו. לא מאיתנו ולא לידינו. נהיה רחוקים מהאבון הפלילי החמור הזה. מעתה ועד עולם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.